Ethnic cleansing, which is what happened here, is exactly executed like that. There's no big program. הייתה הוראה של בן גוריון לגרש את האנשים משם. היינו צוציקים, בני 18. כבשנו את הנטורה, תפסנו הרבה ערבים, אספנו אותם. לקח פשוט מאוד ורצח אותם בתוך המכלאות. כמה נהרגו? איזה 270-80 אני קברתי אותם. לא היה ולא נברא. بالصدفة أنا وقفنا ونطلع كل حياة أبوي وأخوي. I don't believe witnesses. תעלה פתוחה, מה שאתה אומר? זאת תעלה פתוחה. את זה אני לא שמעתי. לאמת יש את הכוח שלה. צריך פה לשנות את המחשבה, להכיר בעובדה הזו שהייתה פה נכבה. המדינה נתנו השווי. כמובן שזה הרבה יותר קל להתעלם בכלל מכל העניין, ואז לא לכלכת את המצפון. למחוק את זה. אני לא רוצה לדבר על זה, וזהו. אבל זה היה, מה לעשות? זה היה.